בכל אחד מהמקצועות אנחנו חוזרים לבחינה חיצונית ארצית. שלוש שנים אחרי שהקורונה עשתה חסד עם תלמידי ישראל וביטלה את עשרות בחינות הבגרות שבהן נבחנו התיכוניסטים, שר חינוך קיש מחזיר את הגלגל לאחור, ושוב, בחינות בגרות בכל המקצועות. אני שמח לבשר על מתווה הבגרויות הגמיש. אנחנו מחזירים למקצועות הספר את הכבוד שמגיע להם. קיש אינו מביא בשורה של ממש, אחרי שביטל את הרפורמה של קודמתו בתפקיד שביטלה את הבחינות החיצוניות במקצועות הרוח, במתווה החדש שלו, הוא מאפשר כמעט אותו דבר. יוצא שאנחנו מכבידים מאוד על התלמידים. היה נכון בהחלט ללכת לאט. מערכת החינוך, הדבר האחרון שהיא צריכה, זה עוד טלטלה. המתווה החדש כולל פרט להחזרת בחינות הבגרות החיצוניות, במקצועות ההומניים, גם שינוי של מבנה ציון הבגרות במקצועות הרוח. הבחינה החיצונית תכלול 35% מהציון, עוד 35% מהציון עבור שתי משימות, כמו עבודה, פרזנטציה, עסקט, ואפילו סיור בנושא חומר הלימוד, ועוד 30% הערכה בית ספרית, כמו בחינת המגן. שום דבר בו לא מתקשר למילה רפורמה, כי זה פשוט לחזור למה שההורים שלי עשו, אין פה שום דבר חדש. וזה באמת מאכזב לראות את זה. דניאל וחבריה במועצת תלמידים נפגשו עם מנכ״ל משרד החינוך אסף צלאל, אבל לטענתה במשרד החינוך לא ממש הקשיבו לקולות התלמידים. העובדה היא שזו בחינה חיצונית שצריך ללמוד עליה הרבה מאוד זמן מראש, ומדובר פה על בסך הכל בין 9-11 בחינות כאלה במהלך 3 השנים שלי בתיכון, זה משהו שאני לא רוצה לעבור. לא רק התלמידים לא מרוצים מהמתווה החדש, גם ההורים טוענים שהמתווה הזה פשוט רע. מדובר במתווה נוראי, מתווה ששולח את הילדים שלנו עשרות שנים אחורה, מתווה של בחינות כתובות, של שינון חומר והקעה, ממש כמו שאני וכמו שההורים שלי עשו את הבגרויות. עם כל הכבוד לשר קיש, שמדבר על 35% ציון, שיהיה בנוי ממשימות, אנחנו לא רואים את זה קורה, אנחנו ברור לנו שבתי ספר חלשים לא יעמדו בזה. ובכל זאת, במתווה חדש ישן יש גם מרוויחים. ארגון המורים שהתנגד לשינויים וביטול הבחינות החיצוניות מברך, וגם לא מעט מורים במקצועות מדעי הרוח שהתנגדו למתווה הקודם של שאשא ביטון. אנחנו מברכים על המתווה של שר החינוך, חבר הכנסת יואב קיש, בדגש על שמירת מרכיב של היבחנות חיצונית שישמור על סיפור משותף לכלל הלומדים. בינתיים, עד שיתרגלו למתווה החדש, משרד החינוך יאפשר שנה של הסתגלות. ההחלטה היא בידיים של המנהלים. הם יבחרו מה שנכון לבית ספר שלהם. מנהל שיבחר במתווה החדש גם יוכל להוביל מבחני בגרות לראשונה אחרי שנים רבות בכיתות י' על מנת להקטין את העומס. כל השינויים החלו כבר בשנת הלימודים הבאה לתלמידי כיתות י'. בקצב התחלופה של מתווה בחינות הבגרות, יש להניח שעד שיגיעו לכיתה י"ב, כבר יגיע שר חינוך חדש עם רפורמה חדשה.